ערב טוב, פטריוטים מהדורת יום שני, גנץ על הכוונת, ישראל משחררת וחוטפת, תנובה לא שוקלת, פטריוטים מתחילים. ושוב, שלום לכם, הפטריוטים ערוץ 20, בשידור חי, עוגני מוזנים ולא חופרים, ערב טוב לשלמה מעוז, ערב טוב לירית לינור, ערב טוב לארישמה, עורך דין ארישמה, רגוע, ערב טוב לבני רבינוביץ'. ערב טוב, עורך דין של לה פמיליה? גם. פמיליה, גם. לה פמיליה. לה פמיליה, מה? לה פמיליה ורוצח הממשלה. אנחנו מתעסק גם בהם היום. ורוצח הממשלה, איי, שכחתי את זה. זה הכי חשוב. בואו נתחיל בבקשה מתמונת היום, והיום יש לנו קטע וידאו קצר, בואו נראה אותו. מה אתה רוצה? מה? מה אתה רוצה? נייס גיא. תל אביב. איך היום קיבלתי את הטלפון. אבל אני רוצה קודם לוודא אם זה חוקי או לא, אם אני, אם מותר לי להסתובב עם זה או לא. כן. איי, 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 מה שאינון עשה שם, חבר הכנסת מגל, הוא הראה את ה... קלות הבלתי נסבלת שבה ילדים יכולים לקנות נייס גיא, שזה פי 10 יותר גרוע מכל מריחואנה לפי כל זה. זה מטורף, זה חרה של חומר. כל הכבוד לאינון מגל, אני הייתי מקווה שיאיר לפיד יצטרף אליו, אבל הבעיה היא שיאיר לפיד... אני לא ישן אף פעם. אני מאמין לגמרי, אני מאמין לגמרי. יאיר לפיד, תראה, הוא גדל בגימנסיה הרצליה, הוא הלך עם כל מיני חצי ביטניק כזה, כל החברים שלו היו צפונים, אין סיכוי שהוא נגע בחיים בסמים, אין סיכוי. כי הוא אמר שלא, הרי לא יכול להיות שהוא משקר, אבל הפנטזיה שלי שיבוא יום אחד מישהו ויעיד תחת מכונת אמת, אני ראיתי את יאיר, זה לא יכול לקרוא, אני מאמין ליאיר. אינון מגל, כל הכבוד לו, כל הכבוד. אני חושב שזה פרובוקציה מיותרת, הח"כים היום מחפשים בכל דרך, די כבר! שיכבדו את עצמם ויכבדו גם אותנו קצת. זה לא פרובוקציה. מה זה הקשקוש הזה? זה להוכיח את האמת, זה לתפוס את השור בקרנב. כולם יודעים את האמת. זה לא פרובוקציה, זה בעצם אומר לך מה קורה במציאות. יודעים, תאמין לי שיודעים. בוא נאפשר לשלמה לדבר. אתם צריכים לראות את זה, מה? יודעים. אתה יודע כמה אנשים הולכים בתל אביב את הדבר הזה? הנייס גיא הזה זה אחד הדברים, החומרים היותר בעייתיים, היותר מסונטזים, והם פשוט משנים כל פעם דרך פקודת הסמים, הם משנים את החומר. עירית כלוחמת ידועה בזכויות המעשנים, שמרנית. תמיד ההגנות הלגליזציה של מריחואנה זה להגיד אלכוהול יותר גרוע, הנייס גיא יותר גרוע וזה. לא, אבל נייס גיא באמת יותר גרוע. הגנה משונה, אבל אני רוצה לומר רק שתי מילים בהרכב הזה. יחי הסחים. יחי הסחים. יחי הסחים. יחי הסחים. יחי הסחים. במילים, יחי, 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 עידד, עידד לסחים, בואו נתקדם, בואו. יו, זה ביבי. שיפצתי את הבית, קניתי עוד אחד, רמונט גם לחדש, ממי אני אפחד? הדבקתי את הסדקים עם גלמין בזיל הזול, חשב אני חבר, הוריתי לו לחדול. אם יש פה חריגות שיחקרו את הסמנכ״ל, קוראים לו עזרא סיידוף, ליפול עליו זה קל. אני חי בסגפנות, מה רוצה לו היועץ? ויינשטיין תירגע אם במשרה אתה חפץ. הייתי צויין. מצוין, היועץ המשפטי ויינשטיין החליט לחקור את ההתנהלות במעון ראש הממשלה. מי שצפויים להיחקר הם סמנכ"ל המשרד הטכני, איש הלוגיסטיקה עזרא סיידוף, והחשמלאי אבי פחימה. אני רוצה לנקוט בהגנת נייס גיא, כי נורא נדלקתי על הקטע הזה, שמה יותר גרוע? בית הנשיא תחת כהונת שמעון פרס, כמובן. מה, תמיד נתם את זה, זה התפקיד שלנו הימני להגיד, אבל שמעון פרס. לא, יש פה משהו שאני נורא מבינה אותו, כי אין דבר שעזוב ראש ממשלה, אין דבר שמסקרן אותי יותר בחיים, מאשר לדעת מה אנשים עושים בבית, על מה הם מדברים, איך הם מתנהגים לעובדי משק הבית, אם יש להם עובדים כאלה. אני מקווה שבגלגול הבא תהיה זבוב, תוכלי להיות זבוב על הקיר. לא, לא רוצה להיות זבוב על הקיר, אני רק רוצה לדעת דברים. זה מנג'ס, סיפור מעון ראש הממשלה, מנג'ס כבר כמה שנים, אי אפשר לסבול את זה יותר. שלמה. שיחקרו. שיחקרו ויסיימו. כן. אי אפשר, מושכים את זה כמו מסטי, כל פוליטיקאי שנתפלים אליו, מושכים ומושכים, יש עוד פעם בחירות ועוד פעם מושכים. יאללה, האמת? תראה, מכיוון שמדובר בזוטות, אבל אנחנו חיים במדינה הבאה, קופאיות בסופרמרקט מקבלות כתב אישום עם גונבות סיגריות ב-30 שקל, ויש הרשאות על זה, אבל מדובר בזוטות, צריך לחקור. אני רק מקווה, כן, שמכיוון שמדובר בעבירות לא חמורות, שלא צפויות 20 שנות מאסר על זה, שעזרא זיידוף ואבי חקיאף אחימה ישמרו על המקורבים שלהם, זה הכל, איך אתה יודע מה הם ידברו שם? בני, אתם
שכחתם את הפואנטה המרכזית פה בסיפור. כן. מה? סיידוף הגן בחירוף נפש על ביבי ושרה. עוד לא בחקירת משטרה. שנייה, בבית המשפט, בחירוף נפש. מה שעכשיו הולך לקרות, הקושי עשה את שלו, וביבי ושרה יזרקו את כל הבוץ עליו. מה פתאום, הם צריכים אותו? מה, אתה רוצה להגיד לי? מה, היה מקרה שראש ממשלה זרק על אחד העוזרים שלו את כל הבוץ? לא, רק קצת. היה בראש ממשלה שזרק על הבן שלו את כל הבוץ. אתה לא מבין, אל תדאגו. אריק שרון זרק על... עומרי, הם יקחו אחרים. לא נכון, עומרי. ואהוד זרק על שולה את הכל. עומרי, התנדב. אני לא... עומרי... כל הכבוד לך, תהיה חזק, תהיה בסדר גמור. אנחנו נמצאים בעיצומו של מבצע מורכב ללכידת המחבלים ולהשבת הנערים הביתה בשלום. שהמקום ינחם אתכם עם שאר אבלי ציון וירושלים ולא תדעו דעבר. בניגוד למה שאמרו לנו, ואתם זוכרים מה אמרו לנו לאורך המסע, הקמפיין לשחרורו של גלעד שליט, קמפיין אגב שיש מי שיגיד שהיה מוצדק. שנמשך כמה שנים. שנמשך כמה שנים, 5 שנים. אמרו לנו ששחרור מחבלים לא יביא בהכרח לפגיעה באזרחים, והנה אנחנו כבר סופרים 6. וכנראה אנחנו נספור עוד. תצטט אבל את הציטוט המדויק שיורם כהן אמר. יורם כהן אמר, העולם לא ייפול עלינו. עכשיו, מבחינתנו, כל יהודי. כל יהודי, כל ילד, כל תינוק שנמצח, הוא עולם ומלואו. אין מה לדבר. אני הייתי רוצה... רגע, חברים, יש לי מחשבון במקרה. כן. יש לי מחשבון. יש לך מחשבון. עכשיו, מתוך... שוחררו 1,000 מחבלים, נכון? כן. 1,000 מחבלים שחררנו בשביל האשכנזי הזה, הכל בסדר. איך אתה מדבר? 15... הוא אשכנזי? 15... לי מותר. 15 מתוכם נעצרו. עשיתי חלקי 1,000, זה 0.015, זה הכל. זהו, אז תמיד. אז בוא נקבל שאתה לא תיפול ב-0.5. עובדות, עובדות. אם היו אומרים לך קודם שרק פרומיל יחזרו, מה היית אומר יופי? זה, אנחנו עוד לא יודעים. עוד יש... הדרך עוד ארוכה. הדרך עוד ארוכה. למרבה הצער. אבל בעיקר, אני נורא מצטערת שאני לא בן אדם עם חשיבה יסודית, כי הייתי רוצה לרשום את כל האלה עם הילד של כולנו. קמפיין היסטרי שאגב לא הועיל למחיר עסקת גלעד שליט ולא קיצר את תקופת המאסר שלו, שכולם בהיסטריה, וממשלה שפועלת באמת לפי רגש אנושי מובן לחלוטין, ועכשיו מנסים, ניסו להציט, אגב לא הצליחו עם מנגיסטו. כן. נרגע. לא, אני חושב שהציבור הישראלי השתנה, כן, שלמה. הציבור לא השתנה, כל מקרה הוא מקרה אחר, אתם מנסים לחפש נוסחה, אין נוסחאות. כל מקרה לגופו... אבל צריכה להיות, שלמה. לא, לא צריכה להיות, כן, נוסחה. כל מקרה... אבל יש נוסחה, הייתה עבדת שם גם. בתחמולות תעשה לך מלחמה, מתחכמויות תעשה לך מלחמה, לא תמיד תסכים, פעם לא תסכים. אתם רוצים לדעת נוסחאות, אין נוסחאות. אני יודעת מה, אני רוצה להעלות לכם שאלה, שאלתי אותה היום את אייל בן ראובן ברעיון רדיופוני. שאלתי אותה, קודם כל, אם גלעד שליט הוא גיבור, כמו שבני הרמטכ"ל אמר עליו, הוא אמר, הוא לא גיבור. שאלתי אותו, תגיד, אחרי עסקת ג'יבריל, העסקה שעשתה את הטראומה לרבין, שבגללה הוא לא יצר קשר עם על גבי רון ארד במשך 2 שנים, אם היה צריך לשפוט את חיילי הנחל שנפלו בשבי בגלל באשמתם, לא מטוס שהופל. מה לשפוט אחרי 2-3? אני שואל. אבל תקשיב, לא, יכול להיות. קודם כל, גלעד שליט לא גיבור נקודה. אבא שלו שרחב על גל המחאה, ממית מאחורה, ואחרי זה ניסה להיות חבר במפלגה המתואבת של מפלגת העבודה, עוד יותר בזוי, כי זה יכול להזיק לשבוע הבא. בית, אני רוצה להגיד לך משהו. מישהו אמר לי היום, כן? הוא הבן שלו, ארי. ברור. לא, אחרי זה. תקצר, אתה קודע. אני בשביל... תן לי. מישהו אמר לי היום שגלעד שליט מתחתן, כן, אז אמרתי, איך עוד לא חטפו אותו קודם? ארי, זה הבן שלו. אב, הורי, יעשה הכל בשביל... אחרי זה אני מדבר. מדינה לא... תן לו לדבר. מדינה, תשמע, שבי, כל מיני אירועים לא טובים, הם פוגעים בכל מיני אנשים, המוצלחים יותר, הוא דבר איתך על ההון, על הפוליטי. הפוליטי שעלו לנושא. כולם
שם בטח ראו כבר, החמאס פרסם את הסרטון הזה, בערוץ 2 דיווחו שזה היה חודשיים אחרי המלחמה, אבל שאלה באמת, האם, למה החמאס, אם בני גנץ היה על הכוונת שלו, למה הוא לא פגע בו? מה זה אומר על ההרתעה הישראלית, שלמה? אני לא בטוח שזה היה על הכוונת שלהם, אני לא יודע מאיפה שאתם את הסרט, זה לא בטוח שזה נכון. אם הוא היה לה כוונת, 100% היום הוא ירתים אותו. לא. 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 אני חושב שכן. משתי סיבות. א', הם יודעים שאם הם יהרגו לנו את הרמטכ"ל, אוי ויזמיר לכל הראשים שלהם, לא ככה. ב', אני חושב שגם החמאס רוצה שלום, הוא רוצה שבני גנץ יהיה ראש ממשלה במקום ביבי נתניהו, ולכן הוא לא ירה בו. ג', יודעים בדיוק. ואז? יודעים בדיוק. יודעים בדיוק אם הסרט מקורי או לא. יש מישהו שיודע. אני יודע שאתה רוצה לדבר היום. אני יוצא מתוך נקודת הנחה שהסרט הזה הוא נכון. ואני אומר, זה שיטת הסמוך הישראלי, היה בסדר. השחצנות הזאת הצבאית של אנחנו מלכי העולם, אנחנו הצבא הכי חזק בעולם. חבר'ה, יש דברים, אנחנו לפעמים בקטנים, בדברים קטנים, פצפונים, יכולים ליפול בגדול. מה שווה כל ההתפארות הזאת שהיו יורים לרמטכ"ל? הוא לא היה, זה אחד הדברים, אחד הבעיות, אחת הבעיות, השאלות הגדולות באמת, אם אתה הולך סמוך לגבול, למה, הרי בדרך כלל יש תמונות של גבי אשכנזי וגם שלו, קסדה, קסדה, בלי שכפץ. מילימו, השחצנות הזאת. קודם כל, גנרלים נוטים לדבר הזה, וחוץ מזה, אני פתחתי עוד בתקופת מרוץ הנשיאות של אובמה, יש בעיה עם חתיכים. חתיכים חושבים שמותר להם הכל, והרבה פעמים כאילו זה איכשהו קצת מצליח להם. מה הוא כאילו, גדי אייזנקוט, שהוא ילך משוכפץ, הוא בני גנץ, הוא תמיר, הוא אשכנזי, הוא בפועל. גדי אייזנקוט דובר זה, הוא לא נכנס בפריר. אני חושב, אני אשאיר את זה כאן. אני, הסיומת שלה הייתה טובה, לא... שמה, חתיכים? מה שהיא אמרה. אתה אומר, גם אתה למשל, בגלל שאתה חתיך, אתה לא הולך אף פעם. דרך אגב, בגלל זה הייתי בעד מינויו לרמטכ"ל. כי כל האלופים טובים, אבל רמטכ"ל זה משהו ייצוגי. טוב מאוד שהוא יהיה בחול, יראו, בני גנץ, איזה רמטכ"ל. לגמרי. כן. יחסית הרמטכ"ל הקודם, כן. אם אני מבין, למה? גבי אשכנזי גם היה בחור... נכון, אבל הוא נראה כמו בחור נאה מפלורנטין, לא כמו לאירופה, אתה מבין? תראה את אשכנזי, הנה, שפה. זה, לוחם, אתה רואה אותו, אתה לא רוצה לעמוד מולו. אתה אומר, זה כמו יאיר נווה אתמול, אתה מפחד ממנו. כן, אבל זה מזכיר לנו את ציפור המנהרות. כן, שמה. זלזלו במנהרות. כאילו זה שום דבר, ותמיד חטפנו אותה כמו שצריך, אותו הדבר. בדיוק זה הפרצוף. אני חושב שבואו נעשה הפרדה בין נושא אחד לנושא שני. זה הסמוך, אין ספק, אני לא רוצה... מה היה הסמוך במנהרות? אני לא הבנתי. אף אחד לא עשה סמוך, ידוע. אתה יודע כמה שנים ידעו ולא עשו כלום? נכון, אבל... מה אתה רוצה לעשות במנהרות? לא לעשות כלום. תכניס טרקטורים, מה אתה רוצה לעשות? כן, ומה אתה עושה? היה אפשרות לעשות משהו ולא עשו. אין דבר כזה לא לעשות כלום. תגיד מה, תגיד מה. אני אוהב את זה, אני אוהב את זה, אני רוצה לזמן אני עדיין לא החלטתי אם אני בכלל מתמודד. ואני אומר לך, אפי, כאן. אתה אסור לך להתמודד לתפקיד בלי קשר אליי. לפני כחודש ימים, בלשכתו של איתן כבל, איתן אמר לי, אתה המועמד הטוב ביותר. אבל הלוואי ותצליח לסדר תפקיד לאח שלי בקרן הקיימת לישראל. אפי, אתה שקרן! אני מוכן ללכת למכונת אמת. אני כל כך אוהב את מפלגת העבודה, תנו לי עוד! עוד מפלגת עבודה, אני מת על מפלגת העבודה. איזה מפלגה, איזה כיף. זה סרטון שצריכים לראות אותו עוד פעם ועוד פעם. אתה שקרן! לא אתה. אני לא יכול להאמין, לא יכול להיות שבמפלגת העבודה ובקרן קיימת יהיו תככים אחרי הקלעים למינויים. אני אפילו שמעתי בקרן קיימת שתמיד אמרו לי, זה תרומות ובצים. בית בקופה הכחולה. תקשיב. לא יכול להיות. בני. קרן נויבך כבר כמה ימים מצייצת. קרן נויבך או קרן קיימת? קרן נויבך מצייצת כמה ימים שהיא מנסה להעלות מישהו מבחירי מפלגת העבודה, קאבל, שלי, סתיו, לא איך קוראים לה... מרב מיכאלי. על מה? על הקקל. לדבר איתם על קקל, על מה שקורה בקקל. אף אחד לא מוכן להעלות בשידור. לא, אני יש לי הצעה. לא, היא גדולה, ואני מעריך מאוד את קרן. שתבקש מאבא של אמנון נויבך, שלעולם לא קיבל תפקיד בזכות קשרה. מה פתאום? של מפאי, שתבקש ממנו לסדר לה אותם. אז בוא אני אגיד לך. רגע, שנייה, קרן, אני חושב לך שאלה, שאלה משפטית. אתה בכל זאת המשפטן היחידי שיושב מסביב לשולחן. אני עורך דין, לא משפטן. יעני, משפטן. בוודאי, אבל בוא אני אראה לך משהו, תגידי. לפריים קישון, יש
פיליטון נהדר שנקרא תולדות המיותר. הוא התכוון לקרן קיימת. קרן קיימת. לא, מה אני לא מסכים איתך. למה לשמור על היערות מפני ערבים? לא, קרן קיימת זה ארגון מיותר, מלא בזבוז כספי ציבור, את כל הזה שלו. עכשיו זה מקום לפונקציונרים, זה מקום לשורך להסקנות. אחד את המי צריכים להכפיף אותה, שתהיה יחידה ממשלתית, ולא חוץ ממשלתית וסודית. גמרנו, אם יבקר המדינה יבקר עליה, וידעו מה עושים. אבל מפלגת העבודה לא תיתן. לא ייתנו, כי זה לטפונדיה שלהם. מפלגת העבודה יש כל מיני גופים כאלה ש... לא תיתן, חבר'ה. זה רכוש שלה. לישראל אין אפל, הרי אפל, חברת אפל היא מדינה. לנו יש את הקרן הקיימת, יש גם את ההסתדרות כמובן. כן, והסוכנות. אבל אני... אבל הדבר שהכי הכי מעסיק, תשמעו, אני כבר לחלוטין בטוחה שאפי שטנצלר צובע שיער, ולעולם אין להאמין לגבר שצובע שיער, ואני כל הזמן בודקת אם גם קבל הוא כזה. אני מאמינה לכל מה שקורה בקונסטלציה. הוא צובע שיער. מי? הוא גם אוהב מאוד להיות בטלוויזיה. חבר'ה, חבר'ה. אני רוצה להוציא מפה קריאה, באמת. דברים שצובעים שיער. אל תצבעו. לא, אני כבר מבזים את עצמכם. תלכו למספרן. הנה, אני לא צובע, הנה לבן. לא, שנייה, רגע. אז אני מדבר. לא, עכשיו אני מדבר. אתה כל היום מדבר. עכשיו אני מדברת, כי זה דברים שצריך לעשות סדר. אם אתם כבר מבזים את עצמכם וצובעים את השיער כדי להסתיר את הלבן, תלכו למספרה, או שתביאו ספר הביתה, אל תשפכו את החום חלודה מספר 4 שתקונים בסופר פארם, ותקבלו לתפקיד. אני חושב שהיא צודקת, זה מגוחך, זה נראה אלוף, ואלה שעושים בכלל הלוואה וחיסכון, וזה עובד. אין בעיה, זה אייטם, אני מסכים איתך. עכשיו, זה אייטם על קרן הקיימת. תקשיב פה, פעם בט"ו בשבט בשנה, הקרן הקיימת מפרסמת, נתנו 3 מיליון עצים ביומיים. תעשה חשבון אריתמטי, זה לא יכול להיות. זה בגרסת כספים, זה מלבנת כספים, זה המקום אולי הכי מושחת במדינה, קרן קיימת. המשכורות שם ממש נמוכות. ברור. אבל זה... שכר מינימום. שכר מינימום. שכר מינימום, 70-80 אלף שקל לחודש. Hello, Twitter bird. With Twitter by your side. Together far and wide. Any little tweet'll do. Tweet a little tweet'll tweet. הציוץ היומי. בואו נראה. יזם השבוע. זה סיפור שמופיע בטלגרף. והגיע... טייס F-16 מחיל האוויר היווני, נחת בחשאי בטורקיה, משך כסף בכספומט והתגנב בחזרה בסבבה. תגיד, אתה מתחיל להכיל פה כל מיני צפרדים, ברור שזה לא נכון. נגיד שזה נכון, אטמח בטלגרף. זה כל הרעיון של הכלכלה הגלובלית, פשוט אתה לא הבנת. בדיוק. יש גלובליזציה בעולם. אז אתה לוקח כסף שאתה רוצה, טס לאן שאתה רוצה, מושך וכו', ולכן... אבל לא דיברנו על יוון, עכשיו... F-16 מגיע לטורקיה כמו שהוא נוחת איפה שבא לו, קופץ לכספומט וחוזר ל-F-16, תגיד לי. לא, אותי יותר מעניין מי תדלק אותו, ואיפה היה לו כסף לתדלק? זה מרחק יצר, זה... היה מוכר הראל, זה מזכיר לי את המדור, אנחנו זקנים ב-24 שעות, לקוף נולדו לו 3 זברות, כל מיני אגדות, התגלה תימני לארג', עזוב אותך מה שטויות האלה. תראה איך קוראים לו, אוריה כנף. אוריה כנף, לא, אבל זה הטלגרף. אבל באמת לא דיברנו על יוון מלא, ובסך הכל, בסופו של דבר, במשחק של הכיפוף ידיים, הגרמנים ניצחו, אבל זה נראה... הכניעו את יוון לחלוטין, לחלוטין, ויוון לא זה מלבד, והיוונים הסכימו לעשות הפרטה. השמאל הרדיקלי עושה הפרטה, מוכר חברות ממשלתיות, וזה יאפשר לאירופאים להשתלט על יוון, והצעירים יעזבו את יוון. יוון גמורה. יוון גמורה. כן. שלמה מעוז אומר יוון גמורה. אמרתי את זה תמיד. כן. ונגל טיטוס. נודיע לאלים בפנתאון. בואו תנו לי את הגונג. את הגונג. בואו נקרא תגובות מהפייסבוק. יש לנו כבר תגובות. קובי נבוא. בואו לא נגזים, האם כזה רמטכ"ל פחדן ומוג לב, ומשם ארגון שמאל קיצוני, אני לא מתפעל. קובי, לא יפה. בכל זאת, תן דוב מלר, גלעד שליט לא עשה תואר אקדמי בשוויון, למה המחבים אצלנו יוצאים עם תארים עד הדוקטור, המחיר על גלעד שליט בכי לדורות, ואסור שיחזור, ברומא. כן, אבל את מה שלמעלה, שמעניין, שהיום בלילה, ליל יום ההילולה של האריזל. אוה, אריזל, אני פעם נסעתי עם נהג מונית, ואמרתי לו שאני צאצא של הארי. אני לא צאצא, אבל אמרתי לו. הוא אמר לי, כן, באמת? אני לא, אז הוא אמר לי, תן לי ברכה. אני מברך אותך שתזכה 100,000 שקל בלוטו. הוא אמר לי, למה רק 100,000 שקל? למה לא 2 מיליון שקל? ואמרתי לו, אל תהיה תמה. בזה, אני אתן לך, אני מחלק לכל אחד 100,000 שקל. לא תסתפק בזה? בדיוק. יוצאים להפסקה קצרה, ומיד אחר כך, פה, באולפן, רני רב, מיד חוזרים. ח
חזרנו אבל פטריוטים הוגנים, מאוזנים ולא חופרים, חוץ מארי שהיום חל פטיפון. ואנחנו רוצים לומר שלום וערב טוב ליחצן של המדינה רני רהב. שלום, ערב טוב לכולם, לכולם. לצופים בבית. תשמע, אנחנו לא נתחמק מזה ונתחיל ישר בסיפור שיוצא עם אייל גולן. מה הסיפור הזה? האזנות סתר, מי רודף אותו? ניתן למשטרת ישראל לעשות את העבודה, כמו שהיא עושה תמיד עבודה נאמנה, נקייה, ישרה. גם הפעם הזאת, אני סומך עליהם ב-100%. טוב, אל תגיד מי. יש לך חשד? קודם כל, אני מכיר את הפרשה הזאת בתור אזרח וגם כדובר, אמרתי גם היום, אנחנו בעלייה מפקות מזועזעים, ומעבר לזה אני באמת לא אכנס לכלום בעניין הזה. הפרשייה של אייל גולן פגעה בהופעות שלו תראי, אני אספר, אני אסביר את זה ככה. אם יחצן כמורני, זה פגעה בו, באמת. מה שקרה הוא מיד אחרי הטראומה. טראומה למי? אני חושב גם למדינת ישראל. טראומה. לא, אל תגזיר. חברים, בואו נאפשר לו. אנשים האהובים ביותר במדינת ישראל. ושקרה מה שקרה, הרבה מאוד אנשים לקחו את זה מאוד אישי, ואפילו נעלבו או כעסו או הכל. ולקח קצת זמן לחזור, ואייל גולן עשה השנה תקליט, למשל, אז תוך 48 שעות, זה היה דאבל פלטינה, מה שאין לזה אך ורע במדינת ישראל. ועדי עובדים ערוץ 2. זה לא, קודם כל אני לא יודע מי, וזה גם לא ענייני, אבל כל אזרח בישראל הוא אזרח, לא אכפת לי כרגע מאיפה הוא מגיע, הוא אזרח, כמוך, כמוני. זה מצוין, איך אתה משקר? בוא נגיד, זה חיי חברה שיצרו אנטגוניזם עכשיו נגדינה. בסדר, כן, לא ניכנס בדיוק. אני לא רוצה להיכנס, זה באמת שלא. איך אתה תיקנת את זה? לא אני, כולנו ביחד, בלי המפקות יש מנכ״ל, קוראים לו בני פרט, אנחנו חלק מצוות, ואני חושב שאייל גולן בשנה שעברה עשה כ-19 הופעות שאני קורא להם קיסריה. הכוונה היא קיסריה, האצטדיונים בחיפה, האצטדיונים, כל האצטדיון ענק, אנחנו קוראים לו קיסריה. אין אומן כזה במדינת ישראל. אז יכול להיות שבכלל זה לא פוגע בו. לא, אני אסביר לך. אני אתן שאלה רני שנייה. אני אשאל אותו רגע. שני משפטים. התיק נגד אייל גולן נסגר בחוסר אשמה. בתוך 3 חודשים. העם אוהב אותו, הממסד עוד לא התרגל. חכו. אבל קודם כל אסור לשכוח, התיק הזה נסגר אחרי 3 חודשים, ואתה כעורך דין יודע שאחרי 3 חודשים זה לא בדיוק דבר בשגרה. זה בזכותך. לא, ממש לא, זה בזכות משטרת ישראל שהחליטה. אבל אני יכול לשאול את השאלה עוד פעם? שזה פשוט לא היה נכון. בוודאי, סליחה, דוקטור. האם הפרשה בסופו של דבר יכולת לפי דבריך עזרה לו? לא, ממש לא. עזרה לו בהופעות, עזרה לו להוציא תקליטים, ככה אני הבנתי. ממש לא, הוא לפני זה הופיע עוד יותר והוציא עוד יותר. והוא לא הלך עם מועקה בלב. אני חושב שהפרשה הזאת עשתה לבן אדם, גם שאתה יודע שאתה חף מפשע, זה עדיין מועקה שצריך להסביר את זה לכל הסובבים אותך שאתה חף מפשע. אז עובדה היא שמשטרת ישראל, בכנות שלה וביושרה שלה, היא מליצה לסגור את התיק אחרי 3 חודשים, אין לזה אח ורע. אני חושב שאתה הבן אדם היחידי שומר על משטרת ישראל בכנות וביושרה שלה, הרי כאן בסדר לשולחן הזה. אני עד היום הזה, עד היום הזה מצאתי... לא פרקליטות. פרקליטות ומשטרה. המשטרה לא יכולה לסגור לבד. כי בזמן האחרון בפרקליטות שמעתי דברים קצת פחות. אייל גולן היה חף מפשע, אין בזה בכלל ספק. אוקיי. תאמין לי בתור עורך דין שייצג בתיק הזה גם. לא, לא מדברים פה על חפות, מדברים על התפיסה. לא. אני לא רוצה להיכנס לתפיסה, כי גם מסתבר, ואני לא יכול להיכנס לזה, אחרי זה תראו לגמרי. זה פשוט לא היה, אבל אני לא רוצה באמת להיכנס לסיטואציה הזאת. אין את החיים האלה, לא שאני לא אומר שזה לא היה ברוקנרול של הזמן בשנות ה-70 וכל זה. אבל למה לא לבוא, כאילו, לא היה, הכל היה שם תקין? אין לי מושג, אני לא רוצה להיכנס לזה. אין, לא רוצה. הוא לא היה שם. לא, זה ברור. אז אולי אני אשאל אותך, אולי באמת עם אייל גולן... אפשר לעבור לעוד נושא? כן, אני לא רוצה להיכנס. אבל בני רוצה לשאול שאלה, אחרי זה הוא אומר שאני פוגע בו כי הוא חרדי. אייל גולן יצאת טוב, כמו שאומרים, יש הופעות, יש תקליט, יש הכל. אני מסביר אותם, זה לא אני, יש לנו חברה, היא נקראת ליה, יש לה מנכ״ל, יש לה צוות, ברוך השם, עובדים אנשים קשה. אבל עם נוחי דנקנר, נפלת עד הסוף, כמו שאומרים. אני נפלתי. מי יצג אותו? מה זה קשור בכלל לעניין? מה זאת אומרת, אתה היית. רגע, הוא בא לחברה. היחצן שלו. אז מה הנקודה? נו, אז מה? אתה לא חושב שיש פה כישלון בנפילה של הטייקון הזה, ריסק פה את המדינה. כישלון. הוא יכול לשמור עליו שלא לעשות עבירות? מה אתה רוצה? קודם כל, אני מעולם לא מדבר על לקוחות שלי, וגם לא במקרה הזה. נוחי דנקנר. אתה תמיד מדבר על לקוחות שלך. על מי אתה מדבר? איפה מצאת את זה בדיוק? יש איזה לקוח, ואז אתה בא לדבר. לא, ממש לא. גם בפרשה הזאת אני לא בא... סליחה.
אתם עדים, אני הוזמנתי לתוכנית הזאת לפני 3 חודשים. נכון. תאימו את זה לפי היומן של כולנו. זה בכלל לא קשה. נפל לנו טוב, אבל אני מעל גולן. כן, לכם יצא מזל, ברוך השם, אבל לכולם וצופי הערוץ שלכם צריכים לדעת. אז אני רוצה לעזוב את נוחי דנקנר עכשיו. זה נקבע לפני 3 חודשים בדיוק. אנחנו לא בועטים באדם בנפילתו. נכון. מה זה נפילתו? הוא הפיל את כל המדינה. לא, לא בועטים, ועכשיו הוא לא נפילתו. חמלה! זה לא אחד מהסודות של היהדות. חברים, המושכות אליי. אני רוצה לקחת אותך בעצם רק לפני חודש כולנו עסקים בריב התרבות. מירי רגב נגד האומנים, אמרו עליה בהמה, אמרו עליה, היא ענתה עליהם קפוצי תחת. צודקת. איך אתה רואה את הסיפור הזה? קודם כל אמרתי דעתי, פרסמתי מכתב בפייסבוק הציבורי שלי שהשבוע עבר את 1,000,000 אנשים שקוראים את הפוסטים. חברים, יש שם 88,000, אבל אנחנו עברנו השבוע את 1,000,000 אנשים שנכנסים לפוסטים. אני כתבתי מכתב שלא משתמע לשתי הצדדים, ביקשתי משתי הצדדים, בואו נרגיע ונתחיל מחדש. מירי רגב הייתה דוברת צה"ל, עשתה הרבה מאוד דברים במדינת ישראל, צריך לכבד אותה, וצריך לכבד את המינוי שלה, היא נבחרה ביושרה, ובוחרי מדינת ישראל בחרו בה. מכבדים אותה? אני חושב שחלק מהאנשים... תל אביב, מכבד אותה, בוא נגיד... אז אני רוצה לומר לכם משהו. אני חושב שתל אביב כתל אביב, בכלל עוד לא התרגלה לסיטואציה שהייתה בחירה בישראל. נכון. ותושבי מדינת ישראל, הרוב שלהם החליט מי יישב בירושלים ומי לא יישב בירושלים. הכוונה היא לקפלן 3. וברגע שיש החלטה כזאת, אנשים שהדמוקרטיה חשובה להם, צריכים לכבד את זה, גם אם זה לא מתאים להם. איך אתה מסתדר עם השלטון החדש? הרי אתה היית מאוד מחובר ללאה רבין, זכרה לברכה. קודם כל, מאז רצחו של יצחק רבין, מדינת ישראל החליטה מה שהחליטה, פעם בחרה ככה ופעם בחרה ככה, ואני מכבד תמיד את ההחלטה הדמוקרטית של תושבי מדינת ישראל, ואם הם החליטו לבחור בבנימין נתניהו, אני אתן לו את כל העזרה האפשרית כאזרח, ואם הם החליטו לבחור באהוד ברק, או החליטו בשמעון פרס, או מחר יחליטו במועמד אחר, וכמובן באריק שרון או באהוד אולמרט. כל החלטה שהיא רוב במדינת ישראל, אני חושב שכל אדם צריך לכבד ולתת את האפשרות לבן אדם להצליח בתפקיד שלו. זו מהות הדמוקרטיה. מדברים על אלך זר ולא פיך, ואני עדיין שואל, וזה מה סוד הקסם של רן אלייב שהפכת להיות באמת היחצן הכי מחובר, מדובר, משרד הכי גדול במדינה? לא חושב שזה קסם, אני חושב שזה עבודה קשה. לא, מה הסיפור? זה 24 שעות עבודה, זהו. שמה, אם אני לקוח שלך, מה זה אומר מבחינתך? אם הייתי לקוח, אם היה לי כסף, קודם כל תשלום ריטיינר טוב. לא, וזה אמרנו, זה עבר. אנשים מקבלים שכר על עבודה. יש לנו 170 קבוצות, חלקם מאוד מאוד קטנות, חלקם בינוניות וחלקם גדולות. חוץ מזה, לא צריכים, אני לא צריכים... לא, להפך. לא, מה הכוח שלו? אני לא מתנצל. אני שונא את הסיפור הזה שבארץ... שמעת אותי פעם להתנצל? שאומרים מישהו, אתה מרוויח. שיהיה לו לבריאות. להפך, אני אמרתי אם יש לו טוב יותר לפי ב... לפי השעון של החבר על ידי, הוא מרוויח נהדר. איי, וואי, וואי, וואי. אני השעון שלי, הפסיק זה לך עם מים. זה חברה שלא שמעתי. מודלה. מודלה. אתה חי רע. אתה חי רע. מצוין. והוא קיבל לך תאונה מההורים. זה, עכשיו הבנתי. ודי לך. עכשיו הבנתי. אתם אפילו לא נותנים לי להגיב. שזה מזויף. אני אעשה את זה כשרני לא יהיה פה. זה לא חוכמה. זה החוכמה הקטנה. אתה צריך להגיד לך משהו? תגיד, מה המשכילה? פעם ראשונה בחיים שקניתי לעצמי מותג. קודם כל אני שמח, אבל עובדה שראינו את זה. שנייה, אני קורא הפוך. איזה שעון זה, רני? שעון מצוין. איזה? לא חשוב. לא, לא, זה לא רולק. אני לא מייצג את רולק. אני קסיו. קסיו, ברור. נכנס לי מים במקלחת. אני רוצה לשאול אותך, שואלים גם במאזינים, קח את סיפור מאיה בוסקילה עכשיו. אבל לפני זה דקה, כמה מילים גם על אומני ישראל. אני חושב שאומני ישראל עושים עבודת קודש. אני חושב שאומני ישראל, 99% מהם מופיעים בכל מדינת ישראל. אני מאוד מתנגד לאומן שמחליט לא להופיע בבקעת הירדן או באריאל. בעיניי זו שערורייה. כי לא ייתכן שאומן, וזה לא משנה איפה הוא מופיע, בסוף היום הוא חי ממימון ציבורי. לא, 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 סליחה, אני רוצה לך. רק שנייה, רגע, תן לי לסיים, אחרי זה יתכבד לענות לך בשמחה. אני חושב שאחוז אחד מהאומנים שמסרב להופיע בכל מיני מקומות,
לדעתי זה לא תקין, כי קודם כל מהחובה של אומן זה להביא את הבשורה שלו, בשורת האומנות, ההצגה, הסרט, הספר, או לכל מקום, לכל מקום במדינת ישראל, ואריאל היא חלק ממדינת ישראל, ובקעת הירדן היא חלק ממדינת ישראל. אתה יכול, אבל אנחנו לא נכנס להגן. ואני חושב שזה לא הוגן, זה לא הוגן בכלל להיכנס לדברים האלה. רני, איפה למדת? באוהל שם או בבליך? אני למדתי לצערי הרב בבית ספר מקסים שנקרא רביבים, כי לא קיבלו אותי לבליך. לא קיבלו אותך, אז כנראה בשיעורי האזרחות שם לא לימדו אותך שבמדינה דמוקרטית יש חופש מצפון, ומה שלא אסור על פי החוק מותר. אוקיי, בסדר, אז אמרנו. דווקא באזרחות זה המקצוע היחידי שהיה לי 10, המקצוע השני היה תלמוד, המקצוע השלישי היה חיבור. חבל שלא היה הפוך. שאר המקצועות לצערי הרב לא היה מדהים, אבל הנקודה שלי לא טובה משלך. באזרחות זה היה המקצוע היחידי שעזרתי לפחות בעצות לבן שלי לקראת הבגרות. אני יכול לשאול שאלה? בבקשה, חברים פה. אני רוצה להבין איך פה דייש את הסיפור של מירי בוסקילה. מאיה בוסקילה. מאיה בוסקילה, מירי. מירי בוסקילה, כל המדרכיות אותו דבר בשבילה. נו, אוקיי, הנה, זה נכון. תמשיך, תמשיך. אתה מבין? שלמה, אתה צריך להקות אותם, חברים. אבל למה המילה מזרחית? בשביל להקוץ את... בשביל להקוץ את ארי. רני. עשתה נכון כשהיא יצאה ככה נגד גלגלץ בזאפה, כי עכשיו כולם מדברים עליה, מתעסקים בה. תראה, מירי בוסקילה היא זמרת מקסימה, נהדרת, ואני טוען שכל אדם שיושב לו משהו על הלב, וזה לא משנה כרגע אם היא זמרת מפורסמת, או שר, חבר כנסת, שופט, או סתם אזרח שכואב לו, הוא צריך לומר. סתם אזרח, שהוא אזרח מן השורה, יש לו היום המון מקומות לעשות את זה. פייסבוק, טוויטר, מובלי, אין בעיה, אינסטגרם, לא חסר. ואזרח שהוא, מה שנקרא, אזרח מפורסם, אם משהו יושב לו על הלב, צריך לבוא ולהגיד את זה. כי לא סתם בן אדם בא בזעקה. זעקה היא זעקה. וזה לא חשוב כרגע אם הזעקה באה מספר התנך, או היא באה מפה של זמרת. אם היא מרגישה כמו שהיא מרגישה, היא יכולה להרשות לעצמה להגיד את זה. אבל השאלה אם זה יעזור לה. היא רוצה שישמיע את הבקולה. קודם כל, זה כבר לא רלוונטי. אתה היית מייעץ לה. אני רוצה לענות לך. אני לא אענה על הדבר הזה, כי זה לא הוגן. אני לא מכיר את התיק מבפנים. כמו שעורך דין לא יענה על משהו שהוא לא מכיר את התיק. אז אני לא מכיר את כל הנסיבות, ואין לי מושג לענות לך אם כן או לא. אני כן הייתי רק אומר לה שאם את מרגישה שכואב לך, באמת כואב לך, ואת רוצה לזעוק את זה, אז תזעקי את זה. היא הראשונה שזעקה את הזעקה הזאת בקשר גלי צהל. אף אחד לא זעק. אף אחד לא זעק. אף אחד לא זעק קודם לך. ודווקא, אני אומר עוד פעם, גם גלגלץ. אני רוצה לקחת... היה זעק לפני כמה שנים. חברים, כל אחד יכול לזעוק. זה חלק מהדמוקרטיה במדינת ישראל. שקשורה לערוץ. אנחנו מציינים עכשיו עשור להתנתקות, עשור לגירוש. אני שואל אותך שאלה, האם היית צריך לייעץ למתיישבים, אלה שלא הספיקו עדיין, שאתה יודע, שעדיין נשארו בניצן וכו', איזה עצה היית נותן? מבחינת זה עכשיו זה פרו בונו, יחסי ציבור. מה היית עושה? קודם כל אני חושב שמדינת ישראל, ברגע ששלחה ישראלים יהודים להתיישב במקומות שהמדינה החליטה שהם צריכים להתיישב. ואחרי זה המדינה החליטה שהיא לא רוצה שישבו שם יותר. המדינה חייבת לדאוג להם בכל דרך אפשרית על מנת שיהיו אזרחים מאושרים ושיהיה להם טוב. עכשיו, אני לצערי הרב מבין שיש עוד אנשים שעדיין לא עברו מהאזור הספציפי לאזור אחר. עכשיו צריך לשאול את השאלה, האם זה בגללם או אם זה בגלל השלטון? עכשיו, השלטון זה לא בגלל, יכול להיות שלא הציעו מספיק תנאים לאותם אזרחים. אנשים אכלו את החסכונות שלהם, חקלאים שלא נתנו להם, נניח, שדה חקלאי חליפי. בינתיים אכלו את מה שהם קיבלו. אני חושב שבכנסת ישראל יש הרבה מאוד אנשים שהתפקיד שלהם זה לזעוק את זעקתם. לבוא לכנסת ישראל ולא לזוז משם עד שהצעקה והזעקה שלהם תישמע, ואם היא תהיה זעקה צודקת, אז יהיה רוב כדי לטפל בהם, ואם לא, אז לא. אשרי אמר. רגע, לפני שאנחנו הולכים לשני אייטמים ונזמין אותו פה, אני רוצה לשאול אותך שאלה. כשאתה רואה, נגיד, אתה נעלב מהחיקויים שלך, נגיד, בארץ נעלם, ממש לא. ארץ נהדרת וכולי? איך אפשר? זה טוב לך או רע לך? לא נכנס לזה, אבל אני ממש לא נעלב מזה. אני אגיד לך מתי אני... כן צוחקים, נגיד, על לגופו של אדם, נניח. תקשיב, א', אם אדם מחליט להיות משהו או מישהו, איך שהוא רוצה להיות, אז זה לגיטימי שגם יהיה ביקורת. עכשיו נשאלת השאלה עד איפה הביקורת יכולה להגיע. ולמה? יש אנשים מאוד חזקים, כמוני, שזה עובר על ידי. יש אנשים לא חזקים, שבסוף היום זה נגמר בהתאבדות. שתיים, יש היום הרבה מאוד אנשים, דווקא תלמידים צעירים, שנכנסים בפייסבוק בחברים שלהם, ופשוט
מה שנקרא, רוצחים אותם... שיימינג. לא, זה לא שיימינג, עושים להם בולינג, מה שנקרא. כן, וזה מאוד מאוד קשה, ואנחנו כאנשים צריכים לגנות את זה. אני רואה בזה תעודת כבוד, שאני נותן השראה לכל כך הרבה אנשים, מארץ נהדרת ועד ל... לתמונה בבגד ים שהגיעה כבר ל-25 תמונות אחרות, אז בסוף היום לקחתי את כל ה-25. איפה זה צולם? אני, אחלה תמונה. בכניסה לזוג חברים שלי שגרים בית על ידי, אני בית על ידי, עם כל הכבוד, לא ילבש חליפה כדי להגיע למסיבת בריכה, אני אבוא עם בגד ים. צודק. עכשיו, אם מישהו מפריע, זה בעיה שלו, לא שלי. אגב, מי שלועג לזה, ומי שבארץ נהדרת, שמתייחסים לגוף של אדם, לא משנה, לא רני, זה ההומור הכי, הכי נחות שיש. אני רק רוצה לומר לך לגבי ארץ נהדרת. החברים בארץ נהדרת הבינו שהם לא חסינים. שברוך השם, גם בהם אפשר לפגוע. איך הם הבינו את זה? מעניין. מה זאת אומרת? הם הבינו. איך? אני חושב שברגע שאני אמרתי דעתי בציבור, בפייסבוק שלי, שזה מיליון אנשים, על כוכב ארץ נהדרת לשעבר, שקיבל מהמדינה מעל מיליון שקל על תשדיר פרסומת, ואדם שיושב בארץ נהדרת צריך לשים עליו כללים יותר ממבקר המדינה, כי הוא מבקר המדינה המיידי. מבקר המדינה לוקח שנה עד שהוא מגיש את הדוח שלו. בקיצור, אתה לא פרייר, הבנו. בבית המחוקקים. ויושבים אנשים בארץ נהדרת, לפני שהם עושים ביקורת... מי זה שקיבל מהמיליון שקל? לפני שהם עושים ביקורת, הם חייבים לקחת על עצמם... טל פרידמן? מה שהוא אומר, לא לזרוק. לפני שהם עושים את הביקורת, הם צריכים לקחת בעצמם את הדבר הזה. עכשיו, אין מה לעשות, אנשי ארץ נהדרת, הם היום אנשים מאוד עשירים, הם הרוויחו את זה בעשר אצבעות, הם עשו עבודה קשה, אבל הם לא יכולים לרדת רק על סמך הירידה, על כל מיני דברים שלחלק מהאנשים זה זר, כי הם חלק מהאושר במדינת ישראל. לא, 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 אין להם זמן, חייבים לעשות. הם חלק מהאושר במדינת ישראל, אי אפשר להתווכח על זה. שמה, מי הוא דיבר? מי הוא דיבר? על טל פרידמן. בסדר. והוא אמר, בעצם מה שהוא אמר הוא לא פרייר. הוא לא אהב את זה. מתנדב בסתר, עוזר לחיילים פצועים בלי שאף אחד בא לצלם אותו. זה אני אגיד עליו. הוא גם איש מדהים, מה הקשר. אבל בסדר. אני גם אומר את זה תמיד. אחד האנשים המוכשרים במדינה. ומותר לו גם להרוויח טוב. באהבה. איזה שעון יש לך? אנחנו בעד כסף. יאללה, בואו, תן גונג. תן גונג. You rang, chief. Slaughter, are you out of your mind? Maybe a little. Damn it, Slaughter! You used unnecessary force! Is there any other kind? הממשלה מקדמת את הצעת החוק של יאיר לפיד להגבלת שכר בכירים בבנקים. למשל, אני אתן לך זה, ב-2014 עלות שכרו של ציון קינן, מנכ"ל בנק הפועלים שלמה, 8.5 מיליון שקל. לגיטימי? חברה ציבורית. לא לגיטימי לחלוטין, ואני אסביר לכם פרק בכלכלה. כן. הבנקים הם עובדים מתחת כוח של הסדרה, מה שנקרא רגולציה. ולכן, ברגע שהם פשטו את הרגל ב-1983, אני איבדתי את הבנק בזמנו, ממש כתבתי, בעצם המדינה הוציאה 7 מיליארד דולר, אז מונחים של דולר, והצילה אותם. זאת אומרת, הבנקים הם לא עסק פרטי כמו שיש לו חנווני בשוק. זה עסק שהמדינה אומרת לו, נותנת לך רישיון לעשות כסף. אז למה? אז למה כזה שוד? ולכן, אני יכול לעשות מכרז, אני יכול לעשות מכרז שיהיה פיקוח בינלאומי של בנק ישראל בתו המומחים. ואני אומר, מי שמוכן להיות מנכ"ל בנק, נתחיל כמו בהולנד, אתה יודע, מכרז הולנדי. מ2.5 מיליון שקל ולמטה. יפה. ויש גון, ואני לקחתי אותו. אז 20 נשמע אותו. אגב, אם יורידו את המחיר, שואל שלמה, זה לא בנק שלהם, זה לא מדינה שלהם. הם שודדים פה את העם הבנקים, והגיע זאת סדר. אנשים לא מבינים שבנק זה לא עסק פרטי. זה לא קפיטליזם. לא, כי אם בנק פושט את הרגל, המדינה, בכל מדינה, היא נכנסת לנעליהם ומצילה אותם. שלמה, אני רוצה ללמד לך פרק ביחסי כוח מול, של הבנקאים מול השלטון. כשיש קבוצה קטנה שהיא מגובשת והיא חזקה, אף אחד לא יוכל לה. כמו החרדים. ותזכור, חרדים קבוצה קטנה, אנחנו מיליון איש. על מי אתה מדבר? אני מדבר על 7,000 בנקאים. אני אגיד לך רק משפט אחד. ברור שהם לא צריכים לקבל הרבה כסף, כי זה לא מחר שאם הם יקבלו 2.5 מיליון, אז יקנו אותם מהפדרל בנק. אבל אני אגיד לך משפט אחד. אני כמו אניס בדה. זה שערוריה, אתם לא רואים פה את הכיפוח.
אלדד פרשר האשכנזי מקבל 8.9 מיליון שקל בשנה לנהל את בנק המזרחי. וציון וקנין קינן המרוקאי מקבל רק 8.5 מיליון שקלים. חברים, זה עוד כוחה לכיפוח הדתי שיש בארץ. כיפוח, צריך לקרוא לצ'רלי לדבר. רני, מותר לצחוק. רני, זה מצחיק. לא, זה לא מצחיק. לא מצחיק אותך? זה פעם של חצי מיליון שקל, לא הולך ברגל. מה אתה חושב על זה? הציבור לא אוהב את זה. הציבור אומר באמת. קודם כל, אני לא אוהב שעושים השוואות לגבי שמות משפחה של אנשים. זה אבי. אני יודע שבמתי זה מצחוק, חס וחלילה. אבל כאילו לא צריך לראות. אבל תראה אשכן... טוב, סליחה. טוב, די, נו. אני חושב שדווקא הבנקים, מבלי להיכנס לסיטואציה, לקחו על עצמם הרבה מאוד הגבלות מאוד מאוד גדולות על כל הנושא הזה. אני חושב ש... לקחו הגבלות, הגבילו אותם. השאלה האמיתית היא מה קורה בחברות הביטוח, שזה מסוג הדברים שנשכחו מעיני הציבור. גם שם. אבל אני בכלל טוען ששכר בכירים צריך להיות רציונלי לאותו מקום ולאותם אנשים. דווקא בחברות הביטוח אנשים הוציאו 20 או 30 מיליון שקל. נו, זה לא מצדיק, גם שם צריכים לצאת שקל. שפיתרו מאות עובדים, לא נראה לי הגיוני. ומותר לקשור בין שכר הבנקאים לבין התספורות של עושים? לא קשור בכלל. עזבו, יש תמיד את הדיונים על הון שלטון, שאני לא מקורבת לא לזה ולא לזה, אבל ברור לחלוטין איך המועדונים האלה עובדים. אנשים בתפקידים פוליטיים לא רוצים להגביל שכר בתפקידים אחרים, שכשיגמרו את הקדנציה הפוליטית שלהם, יגיעו לשם. יש מעגל של מספר אנשים שדואג תמיד שיהיו מקצועות מסוימים ודירקטוריונים מסוימים שתהיה שם. זה מה שאני אמרתי, זה גילדה. הגילדה הזאת, אני ניסיתי בעצם להתקבל להיות דירקטור בבנק לאומי, כן? כן. ואז אני אמרתי לחבר שלי שאני אגש לדירקטוריון, והדחו אותי, כי אני מזרחי, ואני עיראקי. מזרחים זה בדיסקונט. כן. עיראקים טובים במספרים. כן, לא, אמרו לא, אז אמרו לי, תלך לאיזה ועדה, הלכתי לוועדה, הלכתי עוד ועדה, והלכתי עד בגץ, ואמרה לי, יש לי מה להגיד, אבל בסופו של דבר, זה מועדון שקורא. אתה בדירקטוריון? בדירקטוריון כולו, רק זה הכול. אתה בדירקטוריון? לא, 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 גם אני לא. לא, אבל יוסי שריד הגיש מועמדות, ולא נבחר. אבל אני נמצאתי קשה. שבתנובה מסתובבים ים של חתולים, ולפני שסוגרים את הקופסאות, החתולים עושים כמה לקים, וככה יורד ב-50 גרם. כל הרשת שואלת מי איזה בן אדם משועמם שהתחיל לשקול את הגבינה. לא, ברור, הוא לא משועמם, אני לא מבין איך נרדמתי בשמירה. כי יש לי משקל בבית, אני אופה הרי. עכשיו תראה, אופה הוגות. אפרופו אינון מגל. רגע, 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 רגע. כל הקוטג הזה לא מעניין. אתה אופה הוגות? אני אופה הוגות. איזה הוגות אתה אופה? כמובן שטרודל שלימדה אותי סבתי אבינאית מצד אחד, ועוד כל מיני, אבל עזוב. תראה, אני אגיד חמה, וזה קשור לזה של אינון מגל. פעם הבא שיפרצו לאיזה בן אדם שמשתמש בסמים הביתה, וימצאו אצלו משקל, הוא יגיד, זה בשביל לשקול את הסמים? מה פתאום? זה בשביל לשקול את מה שתנובה מוכרים. כי בדרך כלל הרי מי שקונה סמים שוקל, כי הוא חושב שהסוחר עבד עליו. פה תנובה, וואו. אתם לא הבנתם מה קרה. החברה הסינית, תנובה, שייכת לסין, זה סינים הם יותר קטנים. כן. ולכן עושים סך הכל טעימות, עושים קוטג' יותר קטן. הם בכלל הולכים חלב הסינים? לא, עכשיו הם לומדים, רק עכשיו הם לומדים וקונים מניו זילנד ברצינות. ועכשיו לכן הם התבלבלו במאזניים של הסינים, לא כמו שלנו. זה צודק. וסך הכל, רק סך פעם אחת מצאו בחלב שלהם סיליקון, ועכשיו פחות משקל וכו'. 50 גרם, האריזה של 5%, 10%. כאילו העניינים ניקו. הם עשו על זה חתיכת סיבוב כספי. אבל הקוטג' שלהם טוב, כאילו צריך לומר, לזכותה, הקוטג' שלהם טוב. צריכים רק לטעום. מספיק רק לטעום, לא צריכים את כל הקוטג'. אז רגע, הנה זה דבר ש... שוב, חברות אחרות שאתה עושה. היום המודעות האזרחית הרבה יותר גדולה. ואתם רואים את זה, ויש פיגועי פייסבוק להרבה מאוד חברות. מה עושים במצבים כאלה? התגובה שתנו וההתנצלות, אנחנו נשנה, הייתה נכונה? אני לא רוצה להיכנס לזה, כי אני מטפל בחברות מתחרות, וזה לא יהיה הוגן כלפי תנובה. שטראוס, אני רק רוצה להתייחס רק לסיטואציה אחרת שאומרת שמאז המהפכה החברתית נעשו הרבה מאוד שינויים והרבה מאוד חברות. אני חושב שהמהפכה החברתית עשתה רבות לחברה הישראלית, לכל האנשים במדינת ישראל. אנשים היום יותר מקשיבים, יותר מקשיבים, יותר מקשיבים ויותר מקשיבים. ובעבר אולי לא הקשיבו,
ובשנתיים האחרונות מקשיבים, ואני חושב שכל הערה בפייסבוק, אם היא צודקת, היא מטופלת מיד. כל מכתב מטופל. לא מקשיבים רק ליחצנים, מקשיבים גם לאזרח. בצדק, אני חושב שצריך להקשיב לאזרח לפני היחצן, עם כל הכבוד, אבל היחצן הוא סוג של ברומטר גם של התושבים. לא, אתה אומר שהגיע הזמן. עם כל הכבוד, אם אנשים כותבים בפייסבוק, שכואב להם, צריך לקבל את זה. אי אפשר להתעלם מאזרחים שכותבים את הדברים האמיתיים. יש אזרחים שלצערי הרב מנצלים את כל הפלטפורמות האלה לסוג של כללות, דברים כאלה, וזה באמת לא לעניין, אבל רוב האזרחים שכותבים, הם כותבים עם מעמקי ליבם, כי כואב להם וצריך להקשיב וצריך לטפל בזה באופן מיידי. שנייה, חברה ששמה סיליקון ובאמצעים פליליים חיסלה את פיקנטי שרצה למכור בזול לעם, לא התפלא שמרמה במשקל. טוב, זה חברה אחרת. טוב, בסדר, זה חברה נמכרה, זה לא אותה תנובה. זה אין הפונקציונלים נשארו. מה אתה רוצה מהסינים? ה-DNA של החברה. מה אתה רוצה מהסינים? שתוק, עכשיו רגע, שתוק רגע. תודה רבה לרני, זה קשה איתו, אתה רואה? באמת. אני מתאוצק. תודה רבה לרני רב. אנחנו רוצים להפסקה של שתי דקות, מיד אחריה, זוהיר בהלול נגד ביתר, פרסומות וחוזרים. תודה. אנחנו הפטריוטים, צד ימין פה מצב, זה בעצם צד שמאל שלכם, והוא מתנהג למופת. צד הזה, פלאפונים, אנחנו... מה פלאפונים? איפה אתה רואה? איפה אתה רואה בפלאפון? אני רוצה לדעת, איפה אתה רואה בפלאפון? אני יכול לדעת? איפה? נקודת האור, נתחיל כמובן עם הטיפולים. בני, מה נקודת האור שלך? אני חושב שסוף סוף, אני לא חסיד של יוסקר שפירה, שמבקר המדינה, רחוק מאוד מזה, סוף סוף, בן אדם בא, כשראה גיא רולניק אומר ככה, וזאת אומרת ככה, ובני, סוף סוף מישהו אובייקטיבי, שם... אובייקטיבי, כן. אובייקטיבי. מי מינה אותו? אובייקטיבי. מי מינה את יוסקר שפירה? עזוב, הדוח הזה, מה? הממשלה הזאת, ראש הממשלה הזה... קראת את הדוח? הספקת לקרוא אותו? את רשב. יקירי. הוא בא ומדבר על הממשלה שעשתה רע במונופול. מה מונופול? אין מי שמתחרה בהם. איזה מי? אז לפחות... אולי אתה ושפירה, תקדחו בים. תפקח על המחירים אם יש מונופול. תפקח על המחירים. כן, זה מה שהוא אומר. אני חושבת שלא היה בזבוז ניירת מאז הצעת הנייר כמו מבקר המדינה לתוצאה. נכון, נכון. זה לא רק הוא. אבל אוקיי, אבל בסדר. דרך אגב, שאלת אותו אם הוא קרא את הדוח. המבקר תרם הספיק לקרוא אותו, אבל לא משנה. הייתי את הדוח שלו על משבר הדיור. דגל קובה הונף בוושינגטון, וגם להפך, איזה יופי שהקובנים רודפי השלום הצליחו לעשות שלום עם המדינה רודפת המלחמה ארצות הברית. כן, קובנים רודפי שלום, ומוכרי הבנות שלהם לכל דברים. אם יש מוכר. כן, אוקיי. קונה. עירית, כן, שמעת? שמעת אותו? שמעת? אתה מיזוגן? כן. אני מכירה אותו מאז שהוא היה מיזוגן כזה קטן. הוא היה מיזוגן כזה גדול? וצובע את הסרט. אני מיזוגן? אין דבר שאני אוהב יותר מנשים. איך אפשר להגיד שאני מיזוגן? בתוכנית, בתחנה הזאת לא מדברים על אהבות. כן. הנקודת האור שלי היא המצרים שבשקט בשקט ובעין רואה ובזריזות עצומה חפרו עוד תעלת סואץ במשך שנה עם כוח עבודה מקומית. לנו ייקח עשור לשים שש תחנות של איזה רכבת קלה פקקטה כזאת. לא, יכולים להביא את החבר'ה של החמאס, לתת להם עבודה, היו עושים לנו אחלה רכבת. עוד תעלת סואץ. אחלה. שלמה. אבל כן, המדינה שלהם לא יעשה שום בעיות, אני אומר לך. זה בטוח. בסדר. אני רציתי באמת לשבח את האזרח, למרות שאתם צוחקים, שהלך ושקל את הקוטש, ושקנו גבינות ואבקת כביסה, ושישקלו סבונים, ושקלו כל דבר. הגיע הזמן שהיצרנים והיבואנים לא ישתו בעם ישראל. שלא רק צרכני הסמים ישקלו, שאנשים ניסחים. הוא חתיכת תמים שהלך לפייסבוק במקום ללכת לעורך דין ולתבוע ייצוגית. נכון. וואי, וואי, מה שהוא היה לקבל. אמרת דבר תורה רציני מאוד. מה זה חבילה? זה חבילה, זה חבילה ענקית. תארו לעצמכם ולו לרגע ש10% בכל קבוצת כדורגל היו ערבים. אז אם 10% היו ערבים, הם היו חלק מהמשפחה או הראיסים? אני בעצם חולם חלומות פז ונוחר. אם חלק מהמשפחה, אז לא משנה. אם הראיסים, אז ראש לשואלים או קפד ראשו? זה מעל לבינתי ומעל ליכולתי הקוגניטיבי. אם ראש לשואלים, אז לא משנה. אם קפד ראשו, אז ימי הביניים או העתיד? ולא הבנתי שהכנסת בעצם חוזרת אל
העתיד. אם ימי הביניים אז לא משנה, אם העתיד אז יש עתיד או אין עתיד? אם יש עתיד אז לא משנה, אם אין עתיד אז שנעלה להתקפה או שנרד לבונקר? נבחרתו של בנימין נתניהו חוזרת רק לאחור. אם נעלה להתקפה, ההוא בשחור בטח ישרוק לאופסייד. אם נרד לבונקר, נשים את זוהר בלם אחורי. נראה אותו עוצר את ההתקפה של הערבים. אללה ירחמו, תודה רבה לכם. מאזינים, הצעת חוק של זוהר בעלול, חבר הכנסת בעלול, 10% ערבים בסגל קבוצת כדורגל, והוא בעיקר מתכוון לקבוצה שאני אוהד, שאין בשחקן ערבי למרבה הצער. וגם מה עם אתיופים? ומה עם חרדים? נשים, דתיים. ודתיים. זה לא פייר. תראה, תראה, זוהר בעלול, קודם כל שיהיו 10% חברי כנסת במפלגת העבודה, לפני שהוא רוצה שבביתר ירושלים ובקבוצות אחרות יהיו. בינתיים הם לא עשו... ותשאל השאלה, הרי 60 שנה רבו פה על מי הוא יהודי, עכשיו יריבו מי הוא ערבי. האם דרוזי שמשרת בצבא ועודי ביתר יקבלו אותו ממילא הוא ערבי? האם צ'רקסי הוא ערבי? עכשיו, עזוב, זוהר בעלול זה פופוליזם לכנסת. מה שיותר מדהיג אותי, יש קמפיין צדקני ומתואב של עיתון הארץ שמנסה לחייב בכוח את ביתר ירושלים להביא שחקן ערבי. אז אני בררתי. בעיתון הארץ עובדים הרבה ערבים. מוחמד שביט, הנפוח, הוא הכתב שם לענייני מדינות. נכון, נכון, נכון. גדעון אחמד אליסין, זה השמאלני הזה, שלא יודע ערבית. אז יום אחד שאלתי את בורוביץ' שעושה את הדבר הזה, למה אין ערבים בעיתון הארץ? הוא אומר, לא עניין של שפה וזה. אמרתי לו, אין מספיק משכילים ביפו שיכתבו את השטויות שלכם בעיתון הארץ? ואני שוב אגיד, אני מנוי לעיתון הארץ, העיתון הכי טוב. וואלה, די. גירית. כן, אני אוהבת שלחקים יש את כל מנייני השוויון, אבל שעם הרבה טקס בישבן. אני עוד מתאוששת מהצעת החוק שתגיש חברת הכנסת תמר זנדברג כנגד אפליית שמנים. שמנים, זה כדור. נכון, אני בעד. לא, תהיה את הוועדה ותגיד, מה זה שמן? נגיד, אתה שמן, אני שמנה, הוא שמן, וזה כמה BMI זה שמן בחייך. ראתה איזה סדרת כתבות בערוץ 10, ואומרת, אוי, זעזוע. הבחורה הזאת, לדעתי, אם היא עולה 10 גרם, כי היא חרגה ממנת הקינוע היומית שלה, היא מתאבדת. היא מתאבדת. ואז מגיע זוהר בעלול עם הזה 10% ערבים, תשים לי 10% ערבים בכל מקום. מאיפה באים האנשים האלה עם רעיונות העיוויים שלהם, של כל מיני דמוקרטים סוגים? פופוליזם זול, לא. צריך לפופוליזם יקר. הרב שלובו. יש לי וידוי, יש לי וידוי. אני במשך שנים, כששמעתי את הגשש החיוור, חשבתי שהם יציאו את השם הזה זוהר בעלול. בכלל לא ידעתי שהאדם הזה קיים. ואני לא מקשיב לכדורגל, לא מתאם לכדורגל. פתאום יום אחד ראיתי שהוא קיים במציאות. איזה ספורט אתה? אתה קריקט? לא, לא. איזה ספורט שאתה? שש בש, שש בש. לא, לא. שחמה, סקי, שח. אה, סקי. תשמעו, אני חייב לומר לכם משהו. מה שכן צריך, אני מצפה ממדינת ישראל, באמת, אם אתם רוצים ללחם בגזענות ואלימות, תאמצו, תשלחו באמת, תלמדו מבריטניה. בשנות ה-80 היה שם בעיה של חוליגנים. הלכו, למדו, הקימו זרוע שמערבת משטרה, פרקליטות ובתי משפט. אבל שם היו חוליגנים באמת. איך זה קשור לערבים? ואיך זה קשור? כי אם אתם רוצים להביא שחקן ערבי לביתר בצורה, אז אתה קודם כל צריך להילחם בחלק מהקהל. אני אגיד משפט. הם יגידו למנהל קבוצה, למאמן, איזה שחקן לשים בקבוצה שלו, כאילו מה זה הדבר? שזוהיר בעלול ידע קודם יציע הצעת חוק שיהיו 10% עובדים בחברת חשמל, ושהקיבוצים יפנו את האדמות של הערבים. בואו נבדוק מה קורה בפייסבוק. אודליה אומרת, אחלה ארי צריך להירגע, כל הזמן צועק. מה הוא צועק? וסער צודקת. כותב, מדברים על להוציא מחוץ לחוק את לה פמיליה, ומה אם להוציא ארגונים שמזייפים עדויות ומספרים לאירופים שקרים ללא הוכחות, אלא סתם סיפורי אלף לילה ולילה? האם לתת עדות שקר זה חוקי? האם לשקר ביודעין זה חוקי? אלו כשרצו להוציא אותה מחוץ לחוק, אז גברת גלאון הנכבדת אמרה סתימת פיות, אבל כשזה לה פמיליה זה בסדר? אולי עורך דין אחלה ארי יסביר לנו כיצד ארגון שמזייף עדויות על שמאל ובעיקר על ימין. מחר ב-11:30 אני מייצג את לה פמיליה בבית המשפט בירושלים. סער, התבלבלת. אגב, לא, אבל הוא אומרת לך לשוברים שתיקה, איך יכול להיות... אני נגד להוציא שום ארגון מחוץ לחוק, חוץ ממפלגת העבודה. ובנימה אופטימית זאת. רגע, וחנן גנץ כותב, יאללה, מה החמאס מצביץ עם כמה סרטונים של בני גנץ? רומני גם, אבל לא קרוב שלי. היחיד שמחסל כאן רמטכ"לים זה רק קלמן חברכם. איך לא נתת לי את זה? חנן, מחיאות כפיים. זה מה שנכון. ועוד רומני? אם כי, אני חייב להגיד לכם, אם כבר אנחנו מדברים...
תמונות מהמונה, המונה גרמה לי להחזיר את הכיפה, רק שתדעו. שישה חודשי עבודות שירות. מה יקרה לך באמת לשמור תורה ומצוות? אנחנו, תקשיב משהו, אנחנו מאמינים באלוהים, אתם מאמינים בלעבוד כאילו את זה, אבל לא משנה. זה האתוס החרדי. האתוס החרדי, כן. שישה חודשי עבודות שירות לשוטר שהיכה מפגינים בפינוי המונה. השופט, הנאשם גרם חבלה חמורה בשלושה קטינים, ומאסף פגע באמון המשטרה ושוטריה, וזהו. כן. זהו, מה אתה אומר? האם היה אייטם כזה אם עכשיו היה שישה חודשי עבודות למי שירה בשמאלנים? עכשיו בואו נגיד לך משהו אחד על מחש. מחש תגיש תלונה שהשוטר פוצץ אותך במכות 70 פעם, כן? תמיד התלונה תיסגר. אלא אם כן, פתאום יש וידאו. כנראה היה פה וידאו. עכשיו בואו לא נהיה פופוליסטים, כן? לא מגיע לו יותר. שוטר, הרי לא הרג אותם, תוך כדי תפקידו. עזוב, שישה חודשי עבודות שירות. הכל בסדר. אם היה עושה את זה לערבים, כמה היה מקבל? אגב, זה לא בסדר גם לעשות. יש שוטר. כן. ששילם פיצויים עכשיו לבחור חרדי 30,000 שקל. אחרי שהוא כיסח לו את הצורה, הבחור נשאר במשטרה, התקדם. אתם מדברים פה, אתם מבינים? גם זה התקדם. גם הוא התקדם. בדיוק. תראה, יש פה, בנדיר איתך, אתה לא יכול לדעת מה שוטר יעשה, אבל הם צריכים לעבור אימונים של איפוק. אימונים, וזה מאוד קשה. אני צריך לעשות סדנה טנטרה. כן, כן, בחוץ לארץ אנשים, לשוטרים עושים אימונים של איפוק. אני דרך אגב, שלמה, אם לא יודעת, אני מנהיג סדנאות לאיפוק, אני קורא לזה. כן, אתה באמת מתאפס. אני סתם רוצה להזכיר פה הפגנות, זה עניין אלים מלכתחילה, אגב, קודם כל. אז אני לא נשמע, שישה חודשים עבודות שירות לאט, אני רואה פה, בוקה אומר בוקה. בוקה ומבולקה. ומבולקה אומרים, כן, סליחה. כן. אני לא הייתי נחפזת עכשיו להגיד שערוריה וזה. זה סיטואציה אלימה. אז אני, אז אתם כולכם זה, ואני אומר לכם, ואני אומר לכם, ואני אומר לכם, שבהמונה, ואתמול היה פה יאיר נווה, והוא הודע, יצא מכלל שליטה, ואין כמו מה לדבר, זה יש פה אלימות מטורפת. גם אם זה היה... Somebody should run against John McCain, who has been, you know, in my opinion, not so hot, and I supported him. I supported him for president. I raised $1 million for him. It's a lot of money. I supported him. He lost. He let us down. But, you know, he lost. So I never liked him as much after that, because I don't like losers. But Frank, let me get to it. He hit me. He's not a war hero. He's a war hero. He's a war hero. 5.5 years. He's a war hero because he was captured. I like people that weren't captured, okay? I hate to tell you. Do you agree with that? He's a war hero because he was captured, okay? You can have, and I believe, perhaps he's a war hero, but right now he said some very bad things about a lot of people. טוב, בארצות הברית הסיפור הזה מעורר סערה, זה דונלד טראמפ והחתול על ראשו, והסיפור הזה, ג'ון מקיין לא גיבור מלחמה, הפילו אותו במטוס. הפילו אותו, והוא היה בשבי. ולא חזר לחזור מהשבי, עד שהם שחררים את ה... אבל, והוא בעצמו הרי תרם לו $1 מיליון ויותר במערכת הבחירות הקודמת. אבל תשים לב מה שקורה בימים האחרונים, הוא תופס גובה. היום, מקרב המועדים, כאילו, הרפובליקאים, הוא כבר במקום ראשון. אז זה מה שהילרי ניצחה, אוי ואבוי. ודבר שני, אתה צריך להבין לב שיש הרבה הרבה מועמדים. הוא עם המיליארדים שלו, בלי תרומות, בלי כלום, אם הוא רוצה, הוא יכול להמשיך בחוזקה ויש לו פה גדול, והציבור האמריקאי אוהב שו, והוא נותן לך פה שו. אני חושבת שיכול להיות שיש עוד משהו, אני לא עד כדי כך מתמצאת, יכול להיות שנקעה נפשו של חלק מהעם האמריקאים לדבר יפה, נקי ומסודר, ותמיד שלא יצא משהו עם פוביה בסוף, או גניה בסוף, או כל מיני דברים כאלה. או פוליטיקלי קורקט בסוף. הוא אומר, נפל בשבי, זה שאתה נופל בשבי לא עושה אותך גיבור מלחמה. אגב, יכול להיות שאם באמת מה שאתם אומרים נכון, והאמריקאים מעשו בפוליטיקלי קורקט, אולי ארי שלנו צריך לרוץ ונסות. לא, לא, תגיד, תקשיב. יפה, חתיך, זה. אני בעד. נולדתי בארצות הברית. בוא, אני רוצה... אתה יכול להיות נשיא גרמניה. הלוואי. אוקיי, אז אנחנו רוצים... זה תפקיד מאוד מתאים לי. בני. לא, לא, זה ברור שמי שהיום, היום זה השואו, היא צודקת ב-100%, מי שנותן שערויות, מספק כותרות מצחיקות. לא, לא מפחד להגיד דברים מחרידים, שאסור להגיד. כן, כן, אבל בוא, בוא. דרך אגב, הוא אמר גם על ההיספנים, אתם מבינים רק את הקטע הזה. לא, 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 חברים, הוא אמר את זה על גיבור. זה בערך כמו שדרי, כן, יגיד הלא בעלייו שהוא גנב. נו, בחיי, אבל הוא דיבר על ההיספנים. ג'ון מקיין היה גיבור, ג'ון מקיין היה טס שהוא פעם. יקיריי, הוא תקף... שיעזב, התנדב להישאר בשבי. הוא תקף גם את ה... תסביר הוא אומר, איליגל, אי אפשר להכניס אותה. אם הייתי אבי מלר, הייתי אומר שכולם תפסו עליו טראמפ. אבל אתה לא. אבל קוראים לו טראמפ. בעברית קוראים עליו טראמפ. אוקיי, עד כאן הפטריוטים. תודה רבה לאריאל שלמה מעוז, בני רבינוביץ' והמלכה מירית לינור. אנחנו נהיה כאן גם מחר. 10 בלילה, שידור חי, לילה טוב. מה אתה מקביל? בשלטון הכוח.
חפשו אותנו בפייסבוק ובקרו באתר החדש שלנו, ערוץ 20, טלוויזיה חדשה בישראל.